אני רוצה לתת כמה טיפים השבוע לעזור לכם להתמודד עם כל המאכלים האלה בחנוכה. אז אני יכולה להגיד לכם שאני בתור מכורה לאוכל הנס חנוכה שלי זה שאני כבר לא זקוקה לפחים של שמן וסוכר כדי להרגיש שחגגתי את החג. היום בשבילי חג חנוכה זה באמת החופש לבחור לאכול אוכל שמזין אותי ושאני אוהבת אבל גם אוהב אותי בחזרה וגם המשמעות של החג ברמה הדתית, ברמה ההיסטורית של מורשת העם שלי, ומה יותר קשור היום מהניצחון של האור על החושך. אז אני רוצה לתת לכם כמה טיפים, או טיפ אחד במיוחד, איך להתמודד עם כל האכילה הזאת של חנוכה. אז קודם כל, בשבילי מה שעזר לי מאוד מאוד בתור מכורה לסוכר זה שאם זאת לא אופציה זאת לא בעיה. אני כבר מזמן נפרדתי מהאופציה הזאת של לאכול סופגניות בחנוכה כי אני יודעת שבשבילי זה מתכון לאסון. אז אולי אני אענה באותו רגע מהביס אבל הסבל שכרוך בזה אחר כך הוא מאוד מאוד גדול. ואני בתור מכורה לסוכר אין לי את האלטרנטיבה הזאת את האופציה הזאת של לאכול קצת בצורה מוגבלת וכאילו וזהו ואז להמשיך בחיים שלי והכל בסדר זה פשוט מכניס אותי ככל שאני אוכלת סוכר אז אני רוצה יותר ואז אני רוצה יותר ואז אני נהיה זה נהיה משהו אובססיבי ובאמת כאילו הורס את החיים שלי אז אם אני רוצה חיים טובים אז אחד מהדברים שאני צריכה לעשות זה לדעת לוותר על המאכלים שממכרים אותי יחד עם זאת ניקח משהו כמו לביבות של תפוחי אדמה, לאטגז. זה לא בהכרח ממכר אותי, אני לא ממש מכורה לתפוחי אדמה. אבל בואו נחשוב על זה ברמה הבריאותית, כאילו של אוכל. מה הבעיה? הבעיה איש היא שהיא כשלוקחים משהו שהוא מאוד עשיר בפחמימות, כמו תפוח אדמה, ומוסיפים לו המון שומן, כמו השומן שמוסיפים... בלטקיס וגם שמתגנים אותו ועוד מוסיפים לתערובת הזאת מלח, סוכר שמן ומלח או פחמימות שומן ומלח זה הופך את המאכל למאוד מאוד טעים, הרבה יותר טעים ממה שהטבע התקדם, התכוון, מאוד מושך ואז הרבה פעמים מאוד קשה לנו לאכול במידתיות את האוכל הזה כי זה מאוד מאוד טעים אז אוכלים יותר ויותר ואז זה מאוד בעייתי, זה גם הופך בעצם מרכיבים שלבדם אולי לא בהכרח הם ממכרים למשהו יותר ממכר. ולכן אני אומרת ככה, בכל זאת אולי יש מי מכם שהחליט שהוא אוכל משהו בחנוכה כי זה חלק מהחג, זה לגיטימי, אני מבינה את זה, לא משנה מה זה, אבל בואו ניקח את הלביבות האלה בתור, בתור דוגמה. מה אני אומרת ללקוחות שלי שאומרים ציפי דווקא כאילו אני יודעת שאני בסדר עם לבובות אבל אני רוצה לאכול את זה בצורה שלא מכניס אותי לאיזשהו דו שיח לא בריא עם האוכל אז אני אומרת ככה כי בכל זאת זה כן נחשב למשהו שהוא יכול להיות משמין הוא יכול להיות ממכר הוא יכול להיות כאילו לפעמים משהו שאוכלים יותר ממה שהתכוונו אז אני אומרת ככה יש שיטה בתוך שיטת יעד אני מלמדת את הדרך הזאת למקרים מיוחדים כאלה. קודם כל, להחלטה, לעשות החלטה, להחליט. דבר שני, זה להגדיר את זה. דבר שלישי, ליהנות מזה. ודבר הרביעי, זה לסיים עם זה. באנגלית אני אומרת, own it, define it, enjoy it, and be done with it. אז זה בדיוק העניין, קודם כל לקבל החלטה, לא לעשות איזה משהו וישי וושי כזה אני כן אוכל, אני לא אוכל, אולי אני אוכל, את יודעת מה, אם אני לא אעמוד בפיתוי אז אני אוכל קצת. אלה כל מיני דיבורים של מנטליות הדיאטה שלא מביאים אותנו לשום מקום מאשר להרגיש אחר כך רגשי אשמה ושאכלנו יותר ממה שהתכוונו. אז קודם כל לקבל החלטה, אני אוכלת או אני לא אוכלת, ואם קיבלת החלטה שאת אוכלת, תגדירי מה זה אומר אני אוכלת. מתי? מה בדיוק? כמה? באיזו סיטואציה? לא מין כזה, טוב, אה, בחנוכה אני אוכל לביבות. לא. זה צריך להיות הרבה הרבה יותר ספציפי מזה. כי ברגע שזה מאוד מאוד מוגדר ומאוד מאוד ברור בראש שלנו, אז אנחנו לא צריכות להתעסק בזה יותר. אנחנו יודעות. מתי אנחנו אוכלות, כמה אנחנו אוכלות, באיזה סיטואציה אנחנו אוכלות. לדוגמה, בדיוק היום הייתה לי שיחה כזאת עם מישהי, והיא החליטה שבמסיבה של הדודה שלה, היא אוכלת שלוש לביבות, כי הן יחסית קטנות. אוקיי, ואז אני אפילו לקחתי אותה לשלב הבא, אמרתי, והאם מגישים את זה עם... Eh, שמנת או רסק עגבניות, eh, רסק, eh, סליחה, רסק תפוחים, שזה משהו שנהוג בארצות הברית, לדוגמה לאלה שעושים. היא אמרה, לא, אני אוכלת את הלביבות סתם, בלי שום תוספות ובלי, eh, כאילו, כל מיני כאלה. פשוט שלוש. מעולה. ואז אמרתי, אוקיי. ואז, ליהנות מזה. לאכול בצורה של קשיבות, להיות נוכחת באכילה. לשבת, לדאוג שזה בסיטואציה שלא רק, אוקיי, החלטת שעת השלוש, אז תוך כדי כזה שעושים משהו אחר, אז אוכלים את השלוש, ו... ואז כאילו לא, בעצם זה אכילה לא מודעת, שכאילו לא באמת הרגשנו שעשינו משהו. לשבת ליד השולחן, ליהנות מזה, להרגיש את זה, לטעום את זה, לעשות מזה חוויה, להיות נוכחת בחוויית האכילה, ולסיים עם זה. זהו. נהנינו. שלום עוברים לשלב הבא של החיים. כשיש בשיטה הזאת אנחנו באמת יכולות מצד אחד ליהנות מאיזשהו מאכל מיוחד שאנחנו יודעות שבשבילנו בסיטואציה כזאת זה בסדר ומצד שני לא להיכנס למקומות הלא בריאים האלה והמורפים האלה של כאילו של דיון לא ברור ואחר כך רגשי אשמה ואיזה כאילו מין הרגשה לא טובה מאיך שאנחנו אוכלות. אז זה בעצם מפנה אותה לנו את כל, ברגע שעושים את זה מראש, זה בעצם מפן... גורם לנו להיות חופשיות, להתעסק עם כל יתר הדברים, כל יתר החג. עם החופש, עם הילדים, עם ההנאה, עם המשמעויות של החג שלנו, ומה שזה לא יהיה. אז זאת... הדוגמה אחת של שיטת יעד, איך אנחנו משנות גם את ההרגלים, אבל גם את השיח הפנימי עם האוכל. אז אם אהבתם את הדרך הזאת לבחור לאכול מאכל מיוחד, בבקשה שתפו, וכמובן שאם זה משהו שהדליק אתכם, והייתם רוצים כדרך חיים להשתחרר מאובססיביות של האוכל, מלהרגיש שהאוכל שולט בך במקום שאת שולטת בו, להרגיש שאולי את מרגישה שאת מכורה למתוקים ולפצקים האלה ואת לא מסוגלת באמת לעשות בחירות נכונות וטובות באוכל, קודם כל שתדעי שזה לא אשמתך, זה באמת עניין של איך שהמוח שלנו והגוף שלנו מגיב למאכלים מסוימים וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב להבין זה לא קשור לכוח רצון או אפילו לא לידע זה קשור באמת למהלכים ביוכימיים במוח והתוכנית שלי באמת מתמקדת בשיקום ביוכימי כדי שנהיה מסוגלים לבחור את הבחירות הנכונות באוכל וללמוד לאהוב אוכל שאוהב אותנו בחזרה. זאת אומרת, רוצה לשמוע עוד פרטים. נפתחו שני מקומות בתוכנית האקסקלוסיבית שלי של ליווי אישי במשך שלושה חודשים, ולעוד פרטים פשוט תשאירו בקישור כאן את הפרטים שלכם, ואני אחזור אליכם. ושיהיה לנו חג חנוכה שמח, ושהאור ינצח על החושך. ביי ביי.